למי? עינת. עינת. ספרי לנו מה את רואה כאן. קופסה עם מראה? מראה. שימי לב עינת, שהמראה נמצאת בפנים, מאחורי לוח פלסטיק שקוף, כך שניתן לראות אותה כל הזמן. נוציא את המראה. כמו שאת יכולה לראות עינת, זה צידה אחד של המראה. זה צידה השני, וזה צידה השלישי. ראיתי. את עומדת כאן, ובודקת. לבדוק.